שלום לעורכת הדין מעיין סבג. שלום וברכה, מה נשמע? בסדר גמור. אני רוצה שקצת תספרי לי על כל העניין הזה של התהליך גירושין. אם אני עכשיו נשואה ואני רוצה להתגרש, מה אני צריכה לעשות, מה הפרוצדורה? קודם כל, הליך גירושין הוא הליך שטומן בחובו המון חששות, פחדים, מן הסתם. זה אירוע שיכול ליצור משבר לא פשוט, ולכן צריך באמת לעשות את זה בצורה חכמה ועם כמה שפחות חריקות בדרך, מה שנקרא. כן הייתי ממליצה שעם קבלת ההחלטה לפנות לייעוץ משפטי, לפנות לעורך דין שמתעסק בענייני משפחה, כדי להבין את מה הולך להיות, מה הולך לקרות בכל התהליך הזה, איך התהליך הזה עובד, מה המשמעויות שלו, מה ההשלכות שלו, באיזה נקודה אתה תמצא את עצמך, מתי הוא עתיד להסתיים. זאת אומרת, יש כל כך הרבה שאלות שצריך לקבל עליהן מענה, והתפקיד של העורך דין זה בעצם לייצר איזושהי בהירות סביב כל הנושא הזה. איך הוא מתחיל, איך הוא נגמר, כמה זמן הוא עורך, מה הנזקים שעלולים להיגרם לי כתוצאה מהתהליך. ובעצם אחרי שאתה פונה לפגישה, אתה אמור לכל הפחות לצאת עם איזושהי תחושה שקיבלת מענה, ויש איזושהי בהירות סביב כל הנושא הזה. זאת אומרת, אתה כן תוכל לשים בסופו של הפגישה על המאזניים את הסיכונים וסיכויים, ומה אתה הולך להפסיד או לאבד, ומה אתה הולך להרוויח בעצם. יש סטיגמה כזאת שהרבה ממש מפחדים לעשות את הצעד הזה. אם עכשיו מישהו, אני מדברת על גבר או על אישה, שלא טוב להם הנישואין, אבל תשמעי, זה צעד שבאמת קשה לעשות אותו. אולי הצעד השני, אני רוצה עכשיו לפתוח תיק גירושין, ואני לא רוצה שהצד השני ידע. איך אני עושה את זה? קודם כל, זה מה שבעצם התפקיד של הפגישה לעשות. הפגישה הראשונה, המטרה שלה, זה בעצם להגיד לך מה קיים, מה הולך להיות, ואז אפשר לקבל החלטה הרבה יותר מושכלת. האם נכון לעשות את זה, ובאיזו דרך, איך נכון לעשות את זה. ואני גם חושבת לבוא לפגישה ייתן לך, האם תנהלי את זה בבית משפט לענייני משפחה, האם תנהלי את זה בבית הדין הרבני, האם נכון לספר בהתחלה כבר שאת רוצה להתגרש, האם נכון רגע להסתיר את זה, לקבל את הייעוץ. אז הפגישה, עדיף שהיא תהיה חשאית, אותה פגישה ראשונה, שלא לשתף, לא לספר עליה, כדי לבוא מוכנים לדבר הזה, ואז להחליט אם משתפים, לא משתפים, אם כן הולכים להליך גישור, אם כן מנהלים איזשהו משא ומתן, או שישר פותחים תיק ומשם מתקדמים. את יכולה קצת לספר לי על כל התהליך עצמו, אם אני עכשיו מגיעה אלייך, אני רוצה שתייצגי אותי, אני באה לך לפגישה במשרד, מה את אומרת לי בעצם, לאן אני הולכת, לקראת מה אני הולכת? אז בעצם תהליך של גירושין הוא כולל בחובו מספר נושאים. יש את העניין של הגט עצמו. האם כל אישה או גבר יכולים להתגרש סתם כך? לא בהכרח. צריך להוכיח איזושהי עילת גירושין, ואז יש את העניין של הכתובה. אנשים חושבים שכתובה זה איזשהו מסמך לא רלוונטי, אבל הוא מאוד רלוונטי. כתובה זה דבר שניתן לתבוע ויש לו משמעויות משפטיות. יש את עניין של המזונות, של מזונות הקטינים, מה הסכום שאני זכאית לקבל, או הוא זכאי לקבל. יש את עניין של הזמני השהות, ואת העניין של הרכוש. אז בפגישה הזאת בעצם אנחנו מפרקים את כל אותם נושאים, ומגיעים לאיזושהי מסקנה של מה הולך להיות, כמה אני בעצם, מה הנזק שעלול להיגרם לי מכל הסיפור הזה. אני כן יכולה להגיד הליכים בכלל משפטיים נפתחים בבקשה ליישוב סכסוך. זו בקשה שבעצם בלעדיה לא ניתן להתחיל בכלל את התהליך מול הערכאות המשפטיות. המטרה של הבקשה הזאת זה בעצם לנסות לראות האם ניתן לסיים את הסכסוך בין הצדדים בדרכי שלום ונועם, ולאו דווקא בהליכים משפטיים דורסניים. זו גם הזדמנות מאוד מאוד טובה, בזמן שאי אפשר להגיש עדיין את התביעות, לנסות לנהל משא ומתן, במטרה לסיים את זה יפה ולהימנע מהוצאות כספיות גדולות ומעוגמת נפש, גם לצדדים וגם לילדים שלהם. ולכן אני הייתי לוקחת את התקופה הזאת בשתי ידיים, בניסיון באמת לסיים את זה יפה, אם אפשר, לא תמיד אפשר, אבל אם אפשר זה מבורך. אבל בדרך כלל, כמו שמכירים, כל אחד רוצה למשוך לצד שלו, אם זו האישה, אם זה הגבר, שהאישה נגיד רוצה שהבעל יותר לשלם מזונות, הגבר רוצה את אולי יותר זמני שהות עם הילדים, אז זה לא בהכרח הסכמה. תראי, אני מאמינה שבמלחמות אין מנצחים. יש אחד שיוצא עם ידו על העליונה קצת יותר או קצת פחות. אני חושבת שאפשר להגיע להסכמות יפות
גם בדרכי שלום, לא בהכרח אומר שאם אתה בהסכם אז בהכרח אתה מפסיד, ובהכרח הדברים נראים לא כמו שצריך, זה לא נכון. אפשר לעשות הסכמים יפים, אפשר להגיע להבנות. אני לא אומרת, יש תיקים שחובה להילחם בהם, שחובה לעשות מלחמה כי אין ברירה, כי אי אפשר להכריח קצת שכנגד לסיים את הדברים בצורה יפה. אתה יכול רק לרצות, אתה יכול לנסות, אבל אי אפשר לחייב. הסכם הוא הסכם, הוא צריך לבוא מתוך רצון, בדרכי שלום. ואם אין ברירה, אז צריך להילחם. ולפעמים, אגב, גם כשמתחילים את המלחמה, בסוף מבינים שאין על מה להשתגע, וצריך לסיים את זה יפה, ומסיימים את זה גם בהסכמים. לפעמים זה מגיע אחרי דיון אחד, לפעמים אחרי 2 דיונים, אחרי שהוגשו התביעות כמובן, אחרי הוכחות גם לפעמים מגיעים להסכמות, כי מבינים שבסוף, לפעמים פסקי הדין, אתה יכול להרוויח בהם פחות מאשר בהסכמות. ולכן אני חושבת שצריך לבוא עם לב פתוח ונפש חפצה, ומתוך ניסיון לשים את הפרק הזה מאחורה ולסיים אותו בצורה יפה, ואם זה לא עובד, אז תמיד פתוחה הדרך לפנות בתביעות. את יכולה לספר לי על מקרה של תיק גירושין שבו הצגת, שאת יודעת, מוכיח את הטענות האלה שאת אומרת? יש כל כך הרבה דוגמאות לתיקים, שוב, המון תיקים מסתיימים בסוף בהסכמים, בין אם בהתחלה, יש אנשים שמשכילים לעשות את זה ממש בתקופת היישוב סכסוך, מעריכים את תקופת עיכוב ההליכים אפילו, מגבשים הסכם כולל ומסיימים את זה, ויש תיקים שמבינים שאין ברירה, ואחרי הגשת התביעות ומגיעים לדיון, אז מבינים שאין מה להמשיך לנהל תביעות בכוח, ופשוט מוותרים על ההליך. אני יכולה לשתף באיזשהו תיק שהצגתי בו אישה, שהגרוש שלה הגיש נגדה תביעה להרחבת זמני שהות ולתביעה להפחתת מזונות. היה לו זמני שהות של 6 לילות בשבועיים, הוא רצה להרחיב את זה ל7, לילה אחד להרחיב את זה ל7, והוא רצה להפחית את המזונות. והוא הגיש תביעה, הגשנו כתב הגנה לתיקים, הגענו לדיון. בדיון השופטת אמרה לו, תקשיב, ממליצה לך למחוק את התביעות שלך, כי יהיו פה הוצאות והוצאות גבוהות. כמובן שהסבירה לו את כל העניין, למה זה צריך להימחק. ובאמת התיק הזה נמחק תוך חיוב בהוצאות. והוא הבין בדרך הקשה שחבל, לא היה מקום בכלל להגיש את התביעות האלה, זה היה, לא יודעת, מטעמי נקה, לא יודעת מי מכר לו סיפורים ולמה הוא החליט לעשות את זה, החליט ובסוף הראינו לו שלא היה שווה לעשות את זה. כמה זמן בדרך כלל לוקח ההליך הזה? תראי, זה נורא משתנה. אם מנהלים משא ומתן ויש רצון לסיים את זה בצורה יפה, זה יכול לקחת מספר חודשים, לפעמים אפילו תוך חודש. ואם מנהלים הליכים משפטיים, אז זה גם משתנה. ככל שהתיק הוא יותר מורכב ויותר עקוב מדם, אז זה לוקח הרבה זמן. ממוצע של תיקים זה באזור 1.5 שנה, 2. הבנתי. ותגידי, מה הגישה שלך? ברגע שאני באה, אני מתיישבת אצלך במשרד, אני באה אליך לפגישה, אני חוששת, אני לא יודעת לאן אני הולכת, מה את עושה? אז קודם כל אני שומעת את הסיפור. יושבת מולי אישה או גבר שיש סיפור חיים ארוך מאחוריהם. קודם כל אני שומעת, רוצה להבין מה קרה, מה הסיבה שבגללה רוצים להתגרש, מה היה שם, מה היה הקש ששבר את גב הגמל. לפעמים אפילו אני מציעה לנסות לחזור לשלום בית, כי בסוף זה דיני נפשות, ובסוף אנחנו מתעסקים עם אנשים, ואם אפשר להציל בית ולהציל נפשות של ילדים, אז זה בעיניי מבורך. ואחרי שאני שומעת את כל הסיפור, אז אני מתחילה לספר את המשנה, איך עובד כל העניין, מה שדיברתי עליו בהתחלה, איך עובד את המשנה של תיקי גירושין, ואיך הדברים עובדים. כשלבסוף, כמו שאמרתי, יוצאים באיזושהי בהירות, ואז אפשר לקבל החלטה הרבה יותר מושכלת באיך מתקדמים מכאן. הבנתי. אם אני רוצה ליצור איתך קשר, איך אפשר להשיג אותך? מוזמנים לפנות אליי דרך האתר, וואטסאפ, מייל, טלפון, אני כאן לרשותכם תמיד.